אז מה מוטי? מה? היי, תסתכל לפה. הם משעמם. מה? איך היה מטור ענק? כדאי לאכול משהו. שאלתי איך היה מטור ענק. נתפס לי הצוואר, יא חרא. והמכונית? גב, השתלתי ועוד. הטילים? זה בכלל. זה קצת דם. קצת דם נהיה. הסלעים, הבום בום בום בום. כן, אל תזכיר לי, אל תזכיר. ובמיוחד החשמל. חשמל, כן. תדע לך. לא היה לך קל להגיע אליו. מעניין איך שרדת את כל זה, אתה יודע, אני מתפלא. מה זאת אומרת? אני סופר מוטי. בוא נראה איך תשרוד את המטאורים, את המטר מטאורים. יש רק דבר אחד שאוכל לעשות לפני זה. שוקי! 1990! איך תזדיין שוקי, תסתכל למעלה.